אחים לצרה. אני מתנצל על זה שאני לא יכול לפנות לכולכם באופן פרטי, פשוט יש כל כך הרבה דברים שאני אחראי עליהם עכשיו כרגע, אבל רציתי לעודד אתכם, לחזק אתכם בשם כל קהילתנו אור תורה בסקוקי, ורק אתן לכם קצת חיזוק. אתמול בחוץ לארץ חגגנו את שמחת תורה. אנשים ידעו שמשהו נורא קרה בארץ, אבל לא ידעו את כל הפרטים, לרוב. ולפני העלייה האחרונה של התורה, של חתן תורה, אני הזכרתי לכולם שיש לנו מנהג קדום, שכולם מכריזים ביחד חזק חזק ונתחזק. מאיפה באים המילים הללו? ואני הזכרתי להם שהם מופיעים במקור בספר שמואל ב' בשעת מלחמה אדירה נגד ארץ הקודש ונגד עם הקודש. כשהרמטכ"ל בשעתו, יואב בן צרויה, פונה אל אחיו אבישי ואומר לו, חזק ונתחזק בעד עמנו ובעד ערי אלוקינו, והשם יעשה הטוב בעיניו. הרלב"ג מפרש, למדנו מזה שאין ראוי לסמוך על הנס, אבל ראוי להשתדל האדם בהצלתו, לפי מה שאפשר, ואז יעזור השם יתברך. ההשתדלות זה אצלנו, עם ישראל. אחר כך, היתר, הקדוש ברוך הוא יעשה את שלו. הוא יעשה הטוב בעיניו, והטוב בעיניו זה להציל עם ישראל, להציל את ארץ ישראל, מדינת ישראל. ואנחנו צריכים עכשיו, אני אמרתי לכולם בקהילה, לצעוק בכל רם, חזק חזק ונתחזק, כדי שזה יגיע עד אחינו במדינת ישראל, במיוחד אלו שמשרתים עכשיו בצה"ל. היו שם שני בחורי הקהילה, רגעים לפני שהם יצאו על הצו 8 שלהם, שיצאו לנמל תעופה כדי להגיע בחזרה לארץ, והם עכשיו נמצאים כבר בשטח. השם ישמור אותם, השם ישמור אתכם, את כולכם. ואני רציתי רק לשלוח לכם את העידוד, ואגיד לכם שאני גם הזכרתי לכולם, שברגעים אלו היה מלחמה עם חזית, גם בצפון גם דרום, וירא יואב, כי הייתה אליו פני המלחמה מפנים ומאחור, ויבחר מכל בחורי ישראל, וירוך לקראת ארם, ואת יתר העם נתן ביד אבישי אחיו, וירוך לקראת בני עמון. ויאמר, אם תחזק ארם ממני, והייתה לי לישועה, ואם בני עמון יחזקו ממך, והלכתי להושיע לך. חזק ונתחזק בעד עמנו ובעד ערי אלוקינו, השם יעשה הטוב בעיניו. הסיפור של המלחמה הזאת קרה ממש כמה פרקים אחרי השמחת תורה הראשונה בהיסטוריה שלנו. השמחת תורה של ריקודים, מי היה זה שרקד? דוד המלך, פרק ו', אותו הספר, ודוד מחרקר בכל עוז לפני השם. כשארון הקודש מגיע לירושלים, עיר הקודש עולה לירושלים, הוא מחרקר בכל עוז באפוד בד שלו. המלך שגם היה התלמיד חכם, שגם היה ראש הסנהדרין, שגם היה הפייטן הנבואי, זה שעל פי רוח הקודש ערך את הסידור שלנו, ספר תהילות דוד בן ישי, גם היה מפקד בצבא, גם היה רמטכ"ל, גם יצא לשטח עם החיילים שלו, והשם בעוזרו. אנחנו ממשיכים עכשיו לומר כל יום תהילים כ"ז, לדוד השם אורי ואישי ממהרה, השם מעוז חיה ממי אפחד. על מה דיבר דוד המלך? רק על היצר הרע? מבחינת חכמינו זיכרונם לברכה, גם על היצר הרע, אבל הרובד הפשטני, ברור מאוד, זה על מלחמה. אם תחנה עליי מחנה לא יירא ליבי, אם תקום עליי מלחמה בזאת אני בוטח. ואנחנו ממשיכים עם התפילה הזאת, ועם כל מיני פרקי תהילים כמובן, פעמיים בכל יום, בבוקר, בערב. אנחנו דואגים עליכם, מתפללים עליכם. אני רוצה לאחל לכם את הברכה שמסר גם בן אדם שהיה הרב הראשי של כולנו, משה רבינו. המילים האחרונות שלו בתורה, בסיום התורה, אשריך ישראל,
מחמוך עם נושע בהשם, מגן עזרך ואשר חרב גאוותך, ויקחש אויביך לך, ואתה על במותימו תדרוך. יהי רצון שאנחנו נזכה לראות במו עינינו את הרגע של ניצחון עם ישראל. אתם הנציגים שלנו, אנחנו עושים את שלנו מכאן, אבל אנחנו יודעים שאתם עסוקים באמת בעבודת קודש. יהי רצון שתהיה לכם דרך צליחה. הגמרא במסכת ברכות אומר, תנו רבנן, דף ל"ב עמוד ב', 4 צריכים חיזוק, ואלו הן תורה ומעשים טובים, תפילה ודרך ארץ. מה הפסוק בעניין דרך ארץ? בדרך ארץ מניין שנאמר, חזק ונתחזק בעד עמנו ובעד ערי אלוקינו, והשם יעשה הטוב בעיניו. כן יהי רצון.